בשיעורים הקודמים דיברנו על עצם סדר ההפרשה ועל העניין של פדיון מעשר שני. עכשיו נדבר, השלמה ראשונה על העניין הזה, זה השיוך של הפירות לשנים, לשנים השונות. כמו שאמרנו, יש לנו כל שביעה של שבע שנים מחולקת לשתי שלישיות ושנת שמיטה, שנתיים מעשר שני, שנה מעשר עני, שוב שנתיים מעשר שני, שוב שנה מעשר עני. ואז המעבר בין השנים הוא משמעותי בעיקר במעבר הזה בין שנת מעשר שני למעשר עני, ולהפך, בין שנה שנייה לשלישית, כמו שעברנו עכשיו, או בין שלישית לרביעית, אבל בעצם הוא משמעותי גם בשנים אחרות, כיוון שה... למשל, בין שנה ראשונה לשנייה, אז בכל מקרה זה מעשר שני, ובכל זאת לא מפרישים מפירות של שנה אחת על פירות של שנה שנייה, ולכן חשוב לדעת לסווג את הפירות לאיזה שנה הם שייכים. בפועל זה לא כל כך מעשי, כיוון שבדרך כלל או שכל הפירות שלך מהשנה הזאת, או שכל הפירות מהשנה הקודמת, אבל זה יותר באמת השאלה, כאשר אני בא להפריש מפירות, לדעת לסווג אותם האם שייכים לשנת מעשר שני או לשנת מעשר עני. פה בעניין הזה יש חלוקה בין המינים השונים ויש שני פרמטרים. פרמטר אחד זה מה התאריך שקובע את המעבר, והפרמטר השני זה מה השלב הגידול של הצמחים שקובע את המעבר. נסביר את זה יותר, נראה את לשון השולחן ערוך. סעיף קכ"ה, באחד בתשרי הוא ראש השנה למעשר תבואה וקטניות וירקות. ובט"ו בשבט ראש השנה למעשר האילנות. כלומר, מבחינת התאריך, אז תבואה, קטניות, ירקות, הם מתחלפים באחד בתשרי, ואילו האילנות בט"ו בשבט. כיצד? תבואה וקטניות שהגיעו לעונת המעשרות לפני ראש השנה של שלישית, אף על פי שנגמרו ונאספו בשלישית, מפרישים מהן מעשר שני. וכן פירות האילן שבאו לעונת המעשרות קודם ט"ו בשבט של שלישית, אף על פי שנגמרו ונאספו אחר כך בסוף שנה שלישית, מתעשרים לשעבר ומפרישים להם מעשר שני. ובאו לעונת המעשרות אחר ט"ו בשבט, מתעשרים להבא. הירק בשעת לקיטתו איסורו. כיצד? אם נלקט ביום ראש השנה של שלישית, אף על פי שבא לעונת המעשרות ונגמר בשנייה, מפרישים ממנו מעשר עני. ומנקת ברביעית מעשר שני. כבר שוב, יש פה שני פרמטרים. יש את הפרמטר הראשון של איזה תאריך. לגבי כל גידולי האדמה, בין אם זה תבואה, קטניות, ירקות, התאריך הקובע זה ראש השנה המוכר והידוע, א' בתשרי. אבל יש ביניהם הבדל מבחינת השלב הקובע. התבואה והקטנית, השלב הקובע בהם זה עונת המעשרות. מה זה עונת המעשרות? זה בפשטות זה שליש גידול. כלומר, רק אם התבואה והקטנית הגיעו לשליש גידול לפני ראש השנה, הם שייכים לשנה הקודמת. אם הגיעו לשליש גידולם אחרי ראש השנה, הם שייכים לשנה הבאה. זה לא משנה מתי קצרו אותם, כן? אני לא יודע מציאותית כל כך את המחזורי הגידול של התבואה והקטניות, אבל באופן תיאורטי, תבואה שגדלה באלול כבר הגיעה לשליש גידול, אפילו שתמשיך עוד כמה חודשים ויקצרו אותה בחורף, אני לא חושב שבתבואה זה קיים בארץ ישראל, אולי בקטניות מסוימות, אז אפילו שיקצרו אותה בחורף, היא עדיין שייכת לשנה הקודמת. לעומת זאת בירקות זה הולך לפי הלקיטה, ואז בירקות בעצם הדבר הוא הכי פשוט. כתבת עגבנייה בכ"ט באלול, היא שייכת לשנה הקודמת. כתבת אותה בג' בתשרי, כמובן בראש השנה לא כותבים, למרות שמופיע כאן תיאורטית אם נלקטו בטעות בראש השנה, או גוי, לא יודע מה. טוב, על פירות של גוי נדבר בהמשך. בכל אופן, כתבת אותה בג' בתשרי, היא כבר שייכת לשנה הבאה. כן, כי בירקות בעצם הדבר הוא הכי מובחן והכי פשוט. ראש השנה הוא מהווה התחלופה, וזה הולך לפי הלקיטה. כלומר, בפועל יוצא שכל הירקות של השנה השנייה הם מעשר שני, כל הירקות שאתה אוכל בשנה השלישית הם מעשר עני, כל ההבדל יכול להיות שבשבוע הראשון של שנת תשע"א, עדיין יש בשוק ירקות שנקטפו באלול, כן, שאולי יותר משבוע, היום גם שומרים עגבניות מלפפונים, שומרים אותם בקירור תקופה ממושכת, אבל בעיקרון הירקות הטריים אתה יודע שהם שייכים לשנה שבה אתה אוכל אותם, כן? אם זה קופסאות שימורים או הקפאה, אז כמובן זה נמשך הרבה יותר זמן, אבל ממילא הדברים הללו אנחנו בדרך כלל לא צריכים לאסר אותם, כיוון שהם עומדים תחת השגחה מסודרת.
אבל כשאתה כותף מהגינה, שזה המעשר הכי פשוט, אז אתה יודע לפי היום שכתבת, לפי זה אתה מפריש. לעומת זאת, התבועה והקטניות זה יותר מורכב. יכול להיות שתקצור את התבועה והקטנית בחודש חשבן או כסלב, ועדיין הם שייכים לשנה שעברה, כיוון שהם הולכים לפי הבאת שליש שהייתה באלול או באב. הפירות זה יוצא עוד יותר מורכב, כיוון שגם לא הולכים לפי הלקיטה אלא לפי הכנתה, וגם לא הולכים לפי ראש השנה אלא לפי ט"ו בשבט. כן, זה כידוע שט"ו בשבט הוא ראש השנה לאילנות, ואחת הנפקמידות המרכזיות זה העניין הזה. וההיגיון של הדבר הזה, כיוון שהפירות שאנחנו כותפים אותם בחודשי החורף הראשונים, בחשוון וכסלב וטבת, הם בעצם עדיין גדלים מהגידול שהעץ, מהמים שהעץ שתה בשנה שעברה, כן, מלשון הגמרא, גדלים על מי השנה שעברה, לכן הם עדיין שייכים לשנה הקודמת, רק אחרי ט"ו בשבט מתחילים להופיע הפירות שהם שייכים כבר לשנה הזאת, מהגשמים של השנה הזאת. אז הפירות קודם כל הם בט"ו בשבט ולא הולכים לפי ט"ו בשבט ולא לפי ראש השנה, וזה דבר אחד. ממילא כבר יוצא שכל הפירות שאנחנו אוכלים בחשוון וכסלו וטבת הם בוודאות שייכים עדיין לשנה הקודמת, כיוון שהם גדלו על מאה השנה שעברה. והנקודה הנוספת, שגם הם לא הולכים לפי הלקיטה אלא לפי הכנתה. מה זאת הכנתה? פה יש מחלוקת בראשונים. השולחן ערוך קורא לזה עונת המעשרות, זה על פי הרמב״ם. דהיינו שזה שלב שהוא פחות או יותר שליש גידול, או הגדרה יותר שאפשר להבין אותה, שהפרי הוא כבר, יש לו איזושהי צורה של פרי, שאתה כבר ראוי לאכילה על ידי הדחק או משהו כזה. יש על זה הגדרות במשניות לפירות שונים, הגדרות שונות. לפי זה יוצא שזה שלב יחסית מתקדם של הפרי, שהוא כבר, אתה רואה את הפרי והוא אפילו ראוי לאכילה על ידי הדחק. לעומת זאת, ראשונים אחרים מפרשים חנתה במשמעות אחרת, כמו שהיום בחקלאות מקובל לקרוא חנתה, שזה השלב המאוד מאוד ראשוני שנופל הפרח ורק מופיע הפרי המאוד קטנטן וראשוני, שהוא בכלל לא ראוי לאכילה ולא ניכר איזה פרי, הוא משהו מאוד מאוד ראשוני. ממילא יוצא שהפירות, פירות האילן, זה יוצא הדבר הכי מורכב, שאנחנו גם לא תלויים, שגם אנחנו לא הולכים לפי ראש השנה, וגם השלב הגידול הקובע הוא מורפל ולא כל כך פשוט, כיוון שכל ההגדרה שלו היא באמת לא כל כך חדה ועוד שנויה במחלוקת. בפועל לגבי רוב מוחלט של הפירות אין לנו בעיות. פירות החורף, הדרים וכדומה שאנחנו אוכלים בחודשי החורף, הם שייכים לשנה שעברה. גם אני יודע, תפוזים וכדומה שאנחנו אוכלים עכשיו, ברור שהם חנתו לפני ט"ו בשבט, כן, הם לא הספיקו לגדול מט"ו בשבט ועד עכשיו את כל הגדילה שלהם, ולכן הם שייכים עדיין לשנת מעשר שני. לעומת זאת, כל הפירות שיופיעו בקיץ, הפרסקים והשזיפים והמשמשים וכדומה שיופיעו בקיץ, ענבים וכדומה, הם ודאי כבר חנתו אחרי ט"ו בשבט, הם יהיו שייכים לשנת מעשר עני, וזה ימשיך לסתיו ולחורף הבאים, שעדיין יהיו שייכים למעשר עני. יש פירות מעטים שבאמת הם נמצאים בבעיה מהעניין הזה. למשל, מפורסם השסק, שהוא באמת פרי לא ארץ ישראלי ויש לו מחזורי גידול שלא מתאימים לטבעיות של ארץ ישראל, ולכן הוא חונת דווקא באזור ט"ו בשבט. וגם יש בעיה שלפעמים אותו מטע, אפילו אותו עץ, חלק חנת לפני ט"ו בשבט, חלק אחרי ט"ו בשבט. אם אנחנו מוסיפים את המחלוקת מה זו חנתה, בכלל זה יוצר לנו הרבה ספק. בפועל, באותם מינים בעייתיים, אז אנחנו נמצאים בספק, ואז אנחנו צריכים להפריש גם מעשר שני וגם מעשר עני מספק, אבל, ואנחנו מחללים את המעשר השני, אבל לא צריכים לתת את מעשר עני, כיוון שהכלל שכבר דיברנו עליו, שבכל ספק המוציא מחברו עליו הראיה. יש פה בעיה מיוחדת באותם פירות שממש חונטים על הגבול, שבין אם זה במעבר משנה שנייה לשלישית ובין אפילו משנה ראשונה לשנייה, כיוון שכמו שאמרנו לא מפרישים מפירות של שנה אחת על השנייה, יוצא שבאותו עץ יש לך פירות כאלה וכאלה ואתה לא יכול להפריש מזה על זה. וכאן אנחנו נזקקים לכלל שמופיע בגמרא שיש בילה, כלומר שאם אתה לוקח הרבה פירות ביחד ומערבב, אז מבחינה סטטיסטית אתה יכול לסמוך על זה שאם לקחתי מעשר, אז במעשר הזה יש
גם עשירית מהפירות המוקדמים וגם עשירית מהפירות המאוחרים. אם לקחתי מעית בשביל תרומת מעשר, יש גם מזה וגם מזה. כמובן, אם אני מדבר על שניים שלושה פירות, אז אני לא יכול לעשות את הדבר הזה, אבל בכמויות גדולות זה בהחלט, סומכים על הדבר הזה. יש דיון מיוחד לגבי אתרוג שיש עליו מחלוקת כבר בתנאים ואחרי זה בראשונים, האם דינו כאילן או כירק ובמה דינו כאילן במה דינו כירק, אנחנו לא נפרט בזה כיוון שזה דיון ספציפי. אז זה לגבי השיוך של הפירות לשנים השונות. עוד נקודה אחת ששייכת לעצם ההפרשה, זה ההפרשת תרומות ומעשרות במינים שונים. האם אפשר להפריש ממינים שונים זה על זה? אז השולחן ערוך סעיף נון ג' כותב, אין תורמין ממין על שאינו מינו. ואם תרם, אין תרומתו תרומה. כלומר, אם אדם היו לו מלפפונים ועגבניות, והוא אמר, אני אקח מלפפון ויעשר אותו על העגבנייה, זה לא תרומה, זה חסר משמעות. אבל הקישוט והמלפפות, או המלפפון כמו אנחנו קוראים לו, מין אחד. כלומר, יוצא שהגדרת המינים היא רחבה יותר, הקישוט והמלפפון. טוב, יש דעות במפרשים מה זה בדיוק קישוט ומלפפון, אם זה מה שאנחנו קוראים או שזה מלון וכדומה, אבל אנחנו רואים שמינים שונים ששייכים בלשוננו למשפחת הדלויים הם נחשבים מין אחד. כל מין חיטי מין אחד, למרות שיש זנים שונים של חיטה, הם מין אחד. כל מין תאנים, יש תאנים שחורות, ירוקות וכולי, כולם מין אחד, וגרוגרות ודבלה, כלומר גם יש לי תאנים טריות ותאנים מיובשות, הכל מין אחד ותורם מזה על זה. כלומר, יוצא לפי זה שאפשר כן לאסר ממינים שונים, יש לי עצי תפוח, ענה, חרמון וכדומה, אני יכול לאסר מסוג אחד על השני, זה ודאי. שוב, גם אם אנחנו לא מזהים בדיוק את הקישוב והמלפפון, אבל ודאי שהמרחק בין זני התפוחים השונים הוא קטן יותר, מינים שונים של הפרסקים וכדומה. בהקשר, אם הזכרנו הפרסקים, אז צריך לדעת שנקטרינה, בניגוד למה שאנשים חושבים שזה החלאה של הפרסק ושזיף, זה בעצם סוג של הפרסק. אז אפשר לאסר עליו מאפרסקים ואי אפשר לאסר עליו משזיפים. בכל אופן יוצא שבאמת כאשר יש לי מינים שונים של זנים שונים של פרי, אני יכול לאסר מאחד על השני, אבל ממין על מין אחר אני לא יכול לאסר. לכן כאשר אני בא לאסר בכמה מינים, קניתי בשוק או כתבתי בגינה כמה מינים ואני בא לאסר, אז אני צריך לחתוך מכל אחד את ה... כמות שאני חותך, כמו שדיברנו, תרומה ותרומת מעשר, ולהגיד בנוסח על כל שלב, כן, אני מפריש תרומה, כל מין על מינו, תרומת מעשר, כל מין על מינו, כמובן מעשר ראשון, כל מין על מינו, תרומת מעשר, כל מין על מינו, ועשר שני, כל מין על מינו.